לאחר עונה סוערת ומרחק נגיעה מהליגה הלאומית, מכבי יפו פותחת את העונה החדשה באימון במתקן בנווה גולן. האוהדים, בעלי הקבוצה, ממשיכים כרגיל. כאילו בקוצר רוח שהפגרה תסתיים. לעבודה. מה הציפיות? שיהיה טוב. ישנת עכשיו עם הכדור, עכשיו רץ לכיוון ה... איפה פוליקר? לא הבנתי מה עוד רשאל. השינויים העיקריים שנראים כרגע, גבי בורשטיין, שוער העבר של הקבוצה ומאמנה בסיום העונה הקודמת, ממשיך, נראה שהשחקנים ואוהדים מרוצים. תקציב הקבוצה צנוע יותר. חלק מכוכבי העונה הקודמת לא נראו באימון. סולי צמח, סואב פרייג', דודו ביטון, מוחמד חטרי, חן מלכה, בני שרקת ועידן דוד. מאידך, ראינו כמה פנים חדשות. בינתיים הגיע אלינו שורי חדש מהאחווה הרבה, מהליגה הלאומית, טוביה קוז'יקרו. עבר לזה צירפנו שחקנים להתקפה, שלושה שחקנים. עידן ססון מכפר יונה, שחקן קנה בן 22. מלבדו הגיע שחקן מטרה לאמצע, חלוץ מרכזי, סמיר חכים. גם שחקן בן 20 מגדנה יהודה. ובצד שמאל עידן חג'אג', שחקן בן 21 מעירוני קריית מלאכי, כבש 5 שערים בשנה האחרונה. מעבר לזה, הסגל שלנו השנה היא הרבה לשחקנים צעירים, שחקנים שרעבים, שרוצים להוכיח את עצמם, לקבל במה. החלטה של ההתאחדות לכדורגל שעולה אחת מ-32 קבוצות, באמת הרפת הקלפים, והשנה קשה מאוד יהיה לעלות ליגה. זה חלק מאוד משמעותי מכל מה שיקרה השנה בליגה א'. גבי מאמן טוב, הוא יודע מה לעשות ואנחנו סומכים עליו שהוא יבנה קבוצה כמו שהוא באמת רוצה וכמו שכל הקהל מצפה. אלו השכנים החדשים ואלו האוהדים הוותיקים. כולם מצפים לעונה טובה. בקבוצה כרגיל מגייסים תרומות, אז אתם מוזמנים לעשות זאת דרך אתר הקבוצה. בינתיים נאחל הצלחה רבה למכבי קביליו יפו בעונה הבאה עלינו לטובה.